אנחנו נמצאים בבואו מים. אתם רואים את הטיח, טיח ההידראולי. טיח מאוד מאוד דווה. טיח הידראולי אפור זה טיח שמבוסס על סיד, חרסים תכונים ו-70% אפר. כמה שאחוז האפר יותר גבוה, ככה תופס את המים בצורה טובה יותר. ותראו, יש כאן לפחות 5, 7, 8 סנטימטר של טיח מהסוג הזה. כיוון שפני הקרקע הקרטונים, אתם רואים, הם לא אחידים, צריך ליצור כאן שכבת טיח מאוד מאוד עבה. החומר הזה שאנחנו דורכים עליו, הוא החומר שהמורדים במרד הגדול שפכו מתוך החציבה של החיבור של המנהרה, שמחברת בין בור המים העליון, שזה זה, לבורות המים התחתונים. אוקיי? אנחנו נמצאים פה, בירוק הזה. הירוק זה הסימון של בורות המים. ועכשיו אנחנו נרד במנהרה שהם חצבו, אל בורות המים התחתונים. יש כאן שני בורות ענקיים ובור מים נוסף, שדרך אגב, אהוד הכיר הרבה הרבה שנים לפני שנמצא הקבר, אבל מעולם, זאת אומרת, הכל היה מלא באדמה, זאת אומרת, לא חשבו לעלות שם למעלה. אז בור המים העליון ושלושה בורות מים תחתונים. שימו לב, אנחנו רק במדרון הצפוני, אתם יכולים לדמיין עוד בורות מים. החור הזה זה איפה שהם החצבים. נכון, נכון. סליחה, בתקופת המרד, הבורות התחתונות okay. שימשו כבורות מים? עכשיו, סליחה? הבורות התחתונות? כן, כן, בוודאי. בתקופת המרד? לא, סליחה. בתקופת המרד? לא. הם בוטלו והם מולאו בחומר של שהם חצבו במנהרות. אוקיי? אפשר לראות את זה כאן. זה המרד הגדול או המרקם בקופה? תראו, גם המרד הגדול, גם יש כאן מנהרות, גם מהמרד הגדול, אבל בעיקר מימי מרד בר כוכבא. אז רק לדוגמה, אתם יכולים לראות כאן קירות, תמך וחלוקה של החלק הזה של בור המים לחדרים קטנים, מזמן מרד בר כוכבא, וכניסה למנהרת מילות נוספת, מחילת מנהרת מילות שמובילה, וכל ההר מחורר במנהרות האלה. מצד ימין זה נראה מדרגות. נכון, נכון. לאן זה עולה? למעלה. לעוד מנהרה. כן, יש פה המון, פשוט המון המון מנהרות. חלקן נחפרו בשנות ה-70 על ידי אהוד, ומאז בעצם הן סגורות לקהל חוץ מהמנהרה הזאת, ולא נחפרו עוד, למרות שאנחנו מכירים עוד די הרבה. איפה שנכנסנו, כן. אתם חפרתם בתקופה הרבה לא. לא. זה מה שאמרתי, שבתקופה של הורדוס לא היה פתח בין הארמון לבור המים, ובמרידות, כנראה במרד הגדול כבר, הם פרצו את הפתח. כמו שעשו את הדיתוך. ואת המים מפה, הם הוציאו באיזה פיר או משהו? כן, המים מכאן, מי ששם לב, כשירד במדרגות, מסתכלים למעלה, רואים פתח לחצר הארמון, שמשם הורידו את הקנקנים, נודות המים, מה שהיה להם. אוקיי, אנחנו עכשיו יורדים במנהרה, עד למטה. כאן זה הכניסה הראשונה.